מה הייתם עושים לו הבוס שלכם היה מחליט שלא לשלם עבור שעות עבודה נוספות אותן עבדתם? איך הייתם מגיבים לו מקום עבודתכם היה בחול ולכן יכולת המיקוח שלכם מוגבלת? את המציאות הזאת חווים על בשרה מדי יום אלפי מאגרי עבודה בענף הסיעוד בישראל. על ניצול כשר. בכתבה הבאה. מי מאיתנו לא התענג על הרעיון של לצאת לעבוד בחול, למצוא ג'וב החלומות ולהסתדר בחיים? אבל מה עם האנשים שישראל עבורם היא התפוח הגדול? My name is Sherima Kramer and from Sri Lanka, now 45 years old. I am now 5 years and 4 months. I work with 2 people, husband and wife. Daily basis I cannot really say this is what I am doing exactly because I go shopping, cleaning, cooking, ironing. Basically, I do everything around the house plus taking care of them. ענף הסיעוד מעסיק קרוב ל-50,000 עובדים שרובם המוחלט נאלץ להתגורר בבית המטופל ולהשגיח עליו 24 שעות ביממה. בכך, מתשתש לו הגבול בין זמן העבודה לזמן הפרטי. Well, there are no hours because I am living in, so it's 24 hours. It's like on duty, you know, it's on duty because in the night they can go to the toilet and have accidents in doing, you know, pee pee, things like that. It can be 3 o'clock, it can be 2 o'clock, it can be 1 o'clock, you never know. So I just had to get up and work, help them. So it's on duty. They are paying for me for 8 hours. When we sign the paper, you know that we get a paper every month, it's only 8 hours. בשיחה עם מנכ"לית א.ש.ן. סיעוד ורווחה, שמענו את הדברים הבאים. בפועל, לא עובדים יותר משהו 8 שעות. בפועל, אם תספור את הדקות ואת השעות. אוקיי? אבל הצורך זה להיות כל הזמן. וזה הצורך. ואם לא אין לו הצורך הזה, אז בכלל לא יזבים אותם לארץ. אז בכלל לא יגיעו לכאן. אני צריכים לבחור או לבוא, להגיד זה מה יש, או לבוא בכלל. כן, אבל אם משווים את זה לעובד ישראלי ממוצע, זה קצת... אבל הם לא עובדים ישראלים, עובדים זרים, שבאים במיוחד על ויזה של קשיש. זה הצורך, אי אפשר לשנות את זה. וגם אי אפשר לתת יותר, גם ככה הם מקבלים היום הרבה מאוד כסף, הרבה יותר כפול ממה שהם מקבלים בשנים קודמות, כפול. יש להם דרישות מאוד גבוהות. המחלוקת בגין התשלום עבור שעות עבודה נוספות, התגלגלה לאחרונה לדיון נוסף בבגץ, אשר בחר לא להתערב. בכך השאיר על כנה החלטה קודמת, הקובעת כי חוק שעות עבודה ומנוחה לא חל על עובדי הסיעוד המתגוררים אצל המטופל. החלטה שפוטרת את המעסיק מתגמול עבור שעות נוספות. הבעייתיות בהחלטה היא לא שהמצב הוא לא מתאים, כי החוק באמת לא מתאים, אלא במה קורה במצב הביניים. זאת אומרת, עד שהכנסת תועיל בטובה לחוקק חוק מתאים. פה בעצם אמרו, יש וקום, אין תחולה של החוק, ולכן אין שעות נוספות בעצם לעובדים זרים בסיעוד שגרים בבית המטופל. שזה מצב שהוא בלתי נסבל, כי בעצם אומר, אדם שחי בבית מטופל סיעודי, בעצם היפותטית אפשר להעסיק אותו 24 שעות ביממה. וזה כמובן מצב שהוא לא אנושי ולא מוסרי. We are also human beings just like Israel people. So if put yourself in my shoes, how will you feel? You're working around the clock and you don't get paid for 2-3 hours. At least I'm saying minimum. How do you feel? We feel the same way, but nobody can say nothing. מדינת ישראל רואה בשילובם של מטופלים סיעודיים בקהילה דבר חיוני שיש לקדמו, אך מקצה לכך שעות טיפול ספורות בשבוע, שבמקרים רבים אינן מספקות. מי שרוצה לדאוג להוריו המזדקנים, נאלץ לזכור את שירותיו של מטפל סיעודי, מהגר עבודה ולשאת בעלויות הכבדות. יש כאן שתי אוכלוסיות מוחלשות שהמדינה משסה אותן אלה באלה. משום שמה שהיה צריך להיות זה שהמדינה תגדיר את האפשרות של מטופלים סיעודיים לחיות בקהילה ותממן את האפשרות הזאת. בעצם מה שהמדינה אומרת, אני אמנם אומרת שאפשר להמשיך לחיות בקהילה, אבל לא לוקחת על זה אחריות. תעסיקו, תתעסקו, תשלמו, אני לא בעסק. היא מטילה את האחריות על המטופלים הסיעודיים ועל בני משפחותיהם. אין ספק, כל אחד רוצה להבטיח להוריו או לעצמו הזדקנות בכבוד.
אבל האם הדרך להזדקן בכבוד עוברת בהעסקה פוגענית? האם למדינה אין אחריות למצוא פתרון שבו המועסקים והמטופלים יחיו זה לצד זה בכבוד?